שפתאום זה פותח להם מוזיקה. אוקיי, אז אנחנו בחזרה, אנחנו נעשה ככה מקבץ מתרגילי בגרויות, בואו נראה כמה נספיק. אז נעשה 806, בגרות 2009, מועד א', אז בואו ניקח מה שאפשר לעשות. אפשר לעשות שם את הגיאומטריה, את הטריגו. יום, מי זה? מה מי זה? על מה את מדברת? אז זה ספר של שלישי בגרויות. אוקיי, אז בואו ניקח את שאלה מספר 6. בואו נגיד את הדברים, לא את החריגים, אלא דברים טובים שכנראה אתם הייתם בוחרים. שם היה שם יותר בחירה בזמנו. אוקיי, התרגיל הוא כזה עולה. טרפז שווה שוק, בואו נראה. זה טריקו. טרפז שווה שוקיים. אמרנו היום, אז זה שוב חזרה כזה, חיזוק נקרא לו. A, B, C, D. זה D. זאת בטא, זה B, זה A. אז אני מקריא את הנתונים. בטרפז שווה שוקיים, אז זה גם D. וזה מקביל לזה. אוקיי. טרפז שווה שוקיים, A, B, C, D. A, B מקביל ל-C, D. אורך הגדול הוא A, אורך קטן הוא B, אורך השוק הוא D. אז הביט D שם ליד הזה, היא בטא קטן. אוקיי, צריך להוכיח. א', וואי, יפה. צריך להוכיח שאורך אלכסון הטרפז, אלכסון הטרפז שווה שוש ש-D פלוס D בריבוע. הזווית בין אלכסון הטרפז לבין סיס הגדול היא אלפא. הזווית בין אלכסון הטרפז לבסיס הגדול שווה אלפא. צריך להוכיח שאם אלפא פלוס בטא שווה 90 מעלות, אז מה זה אלפא כזה? וואי, מה זה הדבר הזה? אוקיי, סינוס אלפא חלקי סינוס בטא מינוס אלפא שווה לשורש של a בריבוע מינוס ab חלקי 2b בריבוע. טוב, תעתיקו רגע, אני אסתכל שתקתי טוב. b, d, a, בטא בסדר. צריך להוכיח שהאלכסון הטרפז סבבה. ab ועוד b בריבוע. הזווית בין אלכסון הטרפז לבסיס הגדול היא אלפא, הוכח כי אם אלפא ובטא זה 90, אז סינוס אלפא כסינוס בטא מינוס אלפא זה איזה שורש מדהים כזה. אוקיי. תרגיל אני חושב שמאוד מאוד מאוד מייצג הדלקתי בסוף עוד לא הדלקתי? אני לא זוכר, הזיכרון שלי על הפנים. נכון, הדלקתי. מאוד מאוד מייצג במה שמחכה לכם. יחכה לכם איזשהו משהו בהנדסת המישור, ואחרי זה איזשהו משהו טריגונומטרי עם זהויות או משהו כזה. סופר מייצג מבחינת צורת מה שמחכה לנו. אוקיי, אז תעתיקו ונחשוב איך לגשת לזה. כלי העבודה שלכם, אני מזכיר לכם, זה או משפט סינוסים או משפט קוסינוסים. אין הרבה משחק פה מזה. על מה? מה זה? כלי העבודה שלכם בהנדסת המישור. אוקיי, אז תעתיקו רגע, נמתין. בי בריבוע. A בריבוע מינוס AB. עזבי את הפלאפון. אבל אנחנו מעתיקים. הראש צריך להיות במקום אחר. יאללה, אוקיי, הראש שלי. אז בואו נראה מה רוצים. רוצים את אורך אלכסון הטרפז, אז בואו נוריד איזשהו אלכסון בכלל ניכנס למה רוצים. רוצים את הדבר הזה. עכשיו זה לא סתם שרוצים את הדבר הזה, רוצים אותו עם איזשהו ביטוי ספציפי. כלומר, רוצים אותו עם A, B ו-D. בטא זה נתון? אז בטא לא צריכה להיות מעורבת בתהליך הזה. עכשיו אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים. בואו נדבר על כמה ונחליט שעושים משהו. התרגיל הזה, קודם כל, אם אני רואה שורש בתרגיל, כנראה מה כיוון החשיבה שלי. משפט הקוסינוסים כנראה. בלי קשר, גם התרגיל הזה מפוצץ צלעות, זה יותר משדר קוסינוסים מסינוסים. אז זה כבר צורת חשיבה ראשונה. אז נגיד, בואו נדבר על כל מיני רעיונות ובואו נבחר.
אפשרות אחת זה בול מה שהראיתי לכם בטריק הראשון שסיכמנו את הטריגו. כמה הזווית הזאת? 180 מינוס בטא. אפשר לעשות שני משפטי קוסינוסים, אפשר פעם אחת על המשולש הזה, פעם אחת על המשולש הזה, ולהיפטר אחרי זה מהקוסינוס בטא, כי זוכרים יהיה קוסינוס של 180 פחות בטא, זה מינוס קוסינוס בטא, ואז אפשר לבודד. חכה, אל תרוץ על זה, אני זורק רעיונות. אז זה דרך אחת, לעשות משפט קוסינוס עם קוסינוסים, להיפטר מהקוסינוס בטא, ולקוות שזה יגיע לזה, כנראה גם זה יגיע, זה לא יכול להיות שזה לא יגיע. אפשרות אחרת, עוד רעיון. בתרגיל מאוד ספציפי הזה זה תרגיל סימטרי. כלומר, אני יכול לעשות משפט קוסינוסים, עדיין אני תקע עם קוסינוס בטא, נכון? אני יכול להוריד, אני לא יודע, שוב, נחליט אם כן או לא, אני יכול להוריד פה גובה, ואין לי שום בעיה להגיד לכם כמה זה קוסינוס בטא, זה ליד חלקי, את הליד אני אדע, כי מה זה הליד פה? אם כל זה זה A, תרשום שוב. A מינוס B. A מינוס B זה שני אלה ביחד, כי הורדתי פה עוד גובה, זה סימטרי הרי. אז זה כאילו A מינוס B חלקי 2. נכון? זה עוד דרך הסתכלות, סתם אני נותן לכם רעיונות. אז או שני משפטי קוסינוסים, או משפט קוסינוסים לתפוס את BD, ואחרי זה כדי להיפטר מהקוסינוס בטא, קוסינוס בטא זה ליד חלקי יתר. הנה, מפה אני אוכל להיפטר ממנו. לא יודע, דווקא נראה לי מס... לא יודע, לא יודע. לא יודע. זה טוב וזה טוב. בוא נעשה את שניהם. לא, אני רוצה שנספיק תרגילים היום, אבל קודם כל לראות שיש לכם כל מיני צורות חשיבה, בסדר? אז בואו נבחר, אז מה אנחנו בוחרים? את זה או את הראשון? את הראשון. את הראשון, יאללה. אז עם הראשון אני מעיף את זה. השני יותר מעניין. אבל בכל מצב, תסתכלו על צורת החשיבה. צורת החשיבה הייתה קודם כל לקוסינוסים, בגלל השורש ובגלל שיש הרבה צלעות, והצורת חשיבה השנייה, להיפטר מהקוסינוס בטא. זה היו שתי צורות החשיבה בתרגיל הזה. אז אנחנו עושים שני קוסינוסים. אז בואו נעשה על משולש BDC, אז מה נקבל? BD בריבוע שווה ל... זוכרים? קוסינוסים מתחיל כמו פיתגורס. A בריבוע ועוד D בריבוע, זה בריבוע ועוד זה בריבוע, מינוס פעמיים AD קוסינוס בטא. דרך אגב, אם הטכניקה הזאת לא תלך, אז נלך לשני. הלאה, בואו נלך עכשיו למשולש ABD. אז BD בריבוע שווה ל B בריבוע ועוד D בריבוע מינוס שני BD קוסינוס בטא. אוקיי, אז תפסתי שתי משוות, לא בטא, סליחה, 180 מינוס בטא. אוקיי, והמטרה שלנו זה להיפטר מהקוסינוס בטא הזה. אז אפשרות, יש כמה אפשרויות, אני חושב שהאפשרות הכי טובה פה זה להשוות ביניהם, לבודד את קוסינוס בטא, ואז להציב באחת המשוואות. בואו נעשה את זה. עכשיו, למה אני טוען שזה לדעתי זה הדרך הארוכה? כי קוסינוס בטא אני כבר ישר רואה מפה כשזה עושה ליד חלקי יתר, בטכניקה השנייה שהראיתי. אבל בואו נעשה, זה לא אומר כבר בחרנו דרך. אז אני משווה ביניהם. אז נקבל A בריבוע ועוד D בריבוע, פחות שני AD קוסינוס בטא. שווה B בריבוע ועוד D בריבוע, מה נכתוב פה? לא. הרי זה עוד פעם, בלי זה לא יעבוד החומר. מינוס קוסינוס אלפא. בטא, בטא. אז זה פלוס שני BD קוסינוס בטא. אז בואו נראה מה אף לנו. ה-D בריבוע וה-D בריבוע אף לנו. אוקיי, אז נעביר את כל הקוסינוסים לצד ימין, בסדר? אז נקבל ש-A בריבוע פחות B בריבוע. אוקיי, אפשר להוציא את זה טוב. שני BD. בואו נכתוב את זה. שני BD קוסינוס בטא, פלוס שני AD קוסינוס בטא. נצטרך עוד להמשיך קצת לסדר את זה. אנחנו A בריבוע מינוס B בריבוע. מה נוציא גורם משותף פה? יותר חזק? שני D. D קוסינוס בטא. ואז יישאר לנו פה בפנים B. הופה. גם מצלצל מעניין. מה מצלצל פה מעניין? רואים את נוסחת הכפל המקוצר פה? כן, מצטמצם. זה כאילו A ועוד B. A פחות B. אז אפשר לצמצם ב-ועוד.
אז נקבל שקוסינוס בטא שווה... רגע, חכה, אני משאיר את זה. מפה יישאר לי a מינוס b, ומפה יישאר לי שני d. עכשיו אתם רואים למה כל זה היה מיותר? זה מיד מה שאני כתבתי לכם שם. כשהורדתי פה גובה, זה היה הרי a מינוס b חלקי 2. אז מה זה קוסינוס בטא? זה ליד חלקי יתר. אם תעשו את זה ותחלקו ב-d, אני אכנס למטה, בול. בול. אז מה בעצם אני ראיתי? עוד פעם, זה לא טעות, זה כל דבר יוביל אותי לתשובה, שיש כל מיני דרכים לגשת לתרגילים האלה. אוקיי? אז למשל פה דווקא, בכלל אני אומר לכם באופן כללי על הטריגו, אם אתם יכולים לעבוד עם משולש אשר זווית, בדרך כלל זה הכי עדיף. אז אולי אפשר לעשות את זה אפילו לעשות ביחד, להשאיר שני משוואות ואז לעשות את החלק הזה. צריך בכל מצב שילוב. את קוסינוס בטא אני אצטרך כך או כך, ואז נציב אותו באחת המשוואות ונתפוס את זה. טוב, אז בואו נעשה. אז אנחנו רוצים, ביקשו את האלכסון, אז למה יהיה b, d בריבוע שווה? אז בוא נבחר את זאת עם הקוסינוס בטא, את זאת. נציב את קוסינוס בטא שקיבלנו, נסדר, ונקווה שנקבל את הדבר הזה. אז נקבל a בריבוע ועוד d בריבוע, מינוס 2 כפול a כפול d, כפול קוסינוס בטא. רק שבמקום קוסינוס בטא נכתוב a מינוס b חלקי 2d. וזה אמור להוביל אותנו לתשובה. אז מה נעשה פה? אפשר אותי אולי את ה-A? לפני, משהו ש... עוד פעם, זה צריך לצרוח. צמצומים זה דבר שצריך לצרוח במתמטיקה. מה, D ו-D? שני D. זה וזה וזה וזה, להעיף. אז נכתוב עוד שורה. BD בריבוע שווה A בריבוע ועוד D בריבוע, מינוס A בסוגריים, A פחות B. כן, נקרא עכשיו, התשובה כבר מול העיניים. אז BD בריבוע שווה A בריבוע ועוד D בריבוע, מינוס A בריבוע פלוס AB. לא מינוס A בריבוע. זה נקרא לפתוח סוגריים. יש פה עוד A. זה כפול זה, זה כפול זה. אז BD זה שורש, ה-A בריבוע ייפול, ונקבל AB פלוס D בריבוע. E, אותו דבר. זה חייב לצאת אותו דבר, כלומר, התרגיל הזה נורא צועק, תעשה קוסינוסים ותיפטר מהקוסינוס בטא. או שתיפטר בדרך הכבדה ותשלם במחיר אלגברי, או שתראה את הבניית עזר הזאת ותשלם על זה בפחות בנייה, בפחות אלגברי. אבל אם היית עושה כך, מצאת את הקוסינוס, מה אחרת אתה עושה? בדיוק, אז מצאתי שקוסינוס זה, ועדיין מציב אותו פה. אוקיי, עדיין אתה עושה את השפעה. קוסינוסים בכל מצב התרגיל הזה צרח לי, אבל הרעיון הזה של שתי משוות ושני נלמים, גם אבל, כאילו, עוד פעם, זה משחקים של כלי עבודה, עוד פעם, תרגיל מאוד מייצג. בואו נמשיך לראות מה רוצים. אומרים ככה, הזווית בין אלכסון הטרפז לבסיס הגדול היא אלפא. זאת אלפא. ואומרים לי, אם אלפא ועוד בטא זה 90, תראה שסינוס אלפא חלקי סינוס בטא מינוס אלפא זה הקשקוש הזה. אוקיי, גם תרגיל מאוד מאוד יפה לאיך אני בכלל מסתכל על התרגיל הזה. כשאני רואה סינוס חלקי סינוס, זה לא כל כך מעניין אותי. זה כנראה מאיפה הגיע. כנראה ממשפט הסינוסים הגיע. ובלי קשר, אני מזכיר לכם בכל הבגרויות האלה, זה ממש, זה גורף. סעיפי ב' קשורים לא' איכשהו. כנראה אם נעשה פה משהו, כנראה נשתמש בזה איכשהו. אוקיי, אז בוא נחפש איזשהו משולש שיש בו משחק עם האלפא ובטא מינוס אלפא. בוא נריצות קצת זוויות. כמה הזווית הזאת תהיה? בטא פחות אלפא, נכון, אני אוהב את זה. והזווית הזאת כמה תהיה? אלפא. כי זה מתחלפות. אוקיי, הם צורכים לי לאיזה משולש להתעסק עכשיו, לאיזה משולש אני עובד. הם אומרים לי, תעשה את המשולש הזה, ולא סתם תעשה אותו, תעשה עליו את משפט הסינוסים. כי ממשפט הסינוסים תקבל משהו מהמשפחה הזאת. ואז תסדר את זה, וכנראה כשנסדר את זה נקבל משהו מה... איכשהו נסדר את זה, אולי נציג את מה שהיה לנו קודם, זה כבר אלגברה. אז בואו נעשה, עכשיו אנחנו במשולש ABD. ונעשה את משפט הסינוסים. אז איזה צלעות נעבוד? עם איזה... עם מי נעבוד שם? עם B ו-D. עם B ו-D, בואו נעבוד איתם. זה גם זאת שצריך, כאילו, המשפט הזוויות. דווקא לא כל כך, מהבחינה. זה הזוויות שצריך. כן, נכון.
B ו-D, למרות שעושה רושם שאני צריך יותר את B. אתה צריך את האלכסון. למה? יש לך את A ו-B. אתה יכול לעבוד עם BD והזווית 180 פחות בטא. כן, אבל תסתכל, הם רוצים שאני אגיע לנכון, אני רק מדליק נכון? הם רוצים שאני אעבוד עם זה. זה משדר לי לעבוד עם D חלקי סינוס שווה B חלקי הדבר הזה. אני יכול לשנות את זה אחר כך. מה? אני יכול לשנות את זה אחר כך. טוב, בוא נתחיל לעשות ונראה. אז בוא נעשה משפט הסינוסים שכולל בתוכו את הביטוי שהם רוצים. אז נקבל B חלקי סינוס בטא מינוס אלפא שווה ל... D חלקי סינוס אלפא. עד לכאן בסדר? בוא נבודד מפה מה שהם רצו שאני אבודד מפה. הם רצו שאני אבודד מפה את סינוס אלפא חלקי סינוס הקשקוש הזה. אז בוא נשים אותו פה ואת זה פה, כזה מכנה משותף כזה. זה כמו להחליף ביניהם. אז נקבל סינוס אלפא חלקי סינוס בטא מינוס אלפא שווה D חלקי B. אז קודם כל התשובה היא כנראה בסדר. אבל, זה לא מה שהם ביקשו. אז עכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו בכל זאת נגיע לתשובה שלהם. אז בואו נראה מה אפשר לעשות. עכשיו נסתכל על מה הם רצו. הם רוצים להגיע לאיזשהו ביטוי מגיעים עם שורש. אז כנראה יש פה עוד פעם, או איזשהו אלמנט של אולי פיתגורס, או איזשהו אלמנט של קוסינוסים. הם רוצים שנוכיח שזה חלקי זה שווה לא לזה, אלא למשהו אחר. צריך לבטא את זה. עכשיו אולי גם להשוות את זה לזה כאילו. אז שנייה, רגע, אני מנסה להראות לכם כל מיני צורות חשיבה. מה יש להם בתשובה? עזבי רגע את השורש המגיל הזה. אבל איזה אותיות יש בתשובה פה? A ו-B. A ו-B, מה אין בתשובה הזאת? A ו-B. D. מה A? A יש בתשובה. אה, מה אין פה כאילו, אוקיי. זאת אומרת שאני עכשיו חושב לעצמי, אני צריך להיפטר מה... D הזה, זה צורת החשיבה שלי יפה. אז בואו נראה, אם נותנים לי עוד איזה טיפ קטן, אם אומרים לי שאלפא ועוד בטא זה 90, בואו נראה מה זה אומר לי פה. אם זה וזה, טוב, אז כמה זה? 90. זה 90. אז הם אומרים לי, רגע, הם מכוונים אותי לאיזה טכניקה להיפטר מה-D הזה. מה הם אומרים לי שאני יכול לעשות, בואו נגיד, במשולש הזה? תמור. ואל תשכחו שאת זה כבר מצאנו, זה שורש של A, B ועוד D בריבוע. בואו נעשה פיתגורס, נבודד מי את D מהפיתגורס הזה ונדחוף אותו לפה. ואז כשנסדר, כי לא יהיה לי פה D, אז זה יסתדר לי. קוסינוס או... לא צריך במשפט משולה, אם נשאר זווית לעשות קוסינוסים זה לא חכם. פיתגורס יותר מהיר. לא משפט פה, כי יכול לבטא את D עם A ונגיד אלפא. כאילו... מה אתה רוצה? אבל למה לי להיכנס לאלפא? כבר... אתה רוצה להכניס... כאילו רוצה רק את האבר. אני לא רוצה להרוס כבר את זה, זה כבר יש לי, זה טוב לי, נכון? לא הבנתי. אני רוצה רק עכשיו עם האותיות להתעסק. אז רק עם האותיות להתעסק זה צורך לעבוד עם הקוסינוסים פה, ולא סתם, תזכרו, א' ב' מכוון עם א', כלומר אם א' מצאתם את זה כנראה, זה קשור. אז בואו נעשה על משולש, BCD פיתגורס, אז מה נקבל? שמי בריבוע ועוד מי בריבוע? השורש המגיל הזה בריבוע, שזה A, B ועוד D בריבוע. ועוד D בריבוע שווה ל-A בריבוע. מפה נוכל לחלץ, המטרה שלי להיפטר אמרנו ממי? מה-D, מה-D הזה, כי אני רוצה כזה להציב אותו פה. אז בואו נציב. אז שני D בריבוע שווה ל-A בריבוע פחות AB. אז D בריבוע שווה ל-A בריבוע פחות AB חלקי 2. הנה, הצלחתי לבודד את D. לא, צריך עוד לבודד, לא? לעשות שורש, בסדר, שורש אנחנו יודעים לעשות. ואז נציב אותו פה. אז בואו נציב אותו. אז סינוס אלפא חלקי סינוס בטא מינוס אלפא שווה. מה אני אכתוב במקום D? שורש. את כל השורש המגעיל הזה, אז אני כותב. A בריבוע מינוס AB חלקי 2, וכל העסק הזה חלקי? B. בואו ננסה לסדר את זה. מה הם רוצים? אני רוצה להגיע אליהם. הם רוצים שיהיה לי שורש אחד על הכל. אם שורש אחד על הכל, איך מכניסים מספר לתוך שורש? מעלים אותו בריבוע, נכון. כשרוצים משהו לדחוף לתוך שורש, הוא עולה בריבוע. כי בריבוע והשורש מחסרים אחד לשני. אוקיי? אז כלומר, אני יכול לכתוב את זה A בריבוע מינוס AB חלקי 2, חלקי B בריבוע. לא הבנתי. כשאת רוצה לדחוף מספר לתוך שורש, הוא עולה בריבוע. תסתכלי למשל.
נגיד יש לך שלוש ואת רוצה לדחוף אותו לתוך שורש, אם את דוחפת אותו לתוך שורש, הוא הופך לשורש כאילו שלוש בריבוע. אוקיי. תסתכלי למשל, שתיים שורש חמש. נגיד את רוצה את השתיים להכניס לתוך השורש, אז יהיה שורש של ארבע כפול חמש. כשהשתיים נכנס לתוך השורש, הוא יהיה בריבוע. זה טריק חשוב. אוקיי, ואם נעשה כפל בהופכי, אז מה יקרה לבי בריבוע? לא צריך כפל בהופכי, אתה משמע להכניס אותה לבי בריבוע. כן, מכניס אותה למחנה. זה נקרא כפל בהופכי, לא? כן, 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 צודק. בסדר, לא משנה, העיקר ש... A בריבוע מינוס AB חלקי 2B בריבוע. בול. טוב, אז התרגיל הזה, שוב, למה הוא נורא נורא מייצג? כי כל פעם הוא נותן קונוטציות מסוימות, זה מה שהבגרות אוהבת. הקונוטציה הייתה פה לקוסינוסים, הקונוטציה הייתה פה תיפטר מהקוסינוס, הקונוטציה פה הייתה סינוסים, הקונוטציה אחרי זה הייתה תיפטר מה-D. זה הרעיון, הם נותנים לכם כאילו רמזים קטנים, ואתם צריכים לחשוב, זה מזכיר לי סינוסים, אז אני אלך לזה, זה מזכיר לי קוסינוסים, זה הצורות חשיבה של הבגרות. לא אומרים לכם, תעשה קוסינוסים ותחתת באף, זה לא עובד ככה. אבל. יפה, אז עשינו את התרגיל הזה, רגע נעשה סטופ לפני כל אחד, אפילו נמתג לכם את זה.